וגם אצל נתניהו לא השכיל להצמיח דור חדש. שמעון פרס שטיפח את עצמו, הוא הצליח להצמיח מנהיגות? היו שם חבר'ה מוכשרים, חיים רמון ויוסי ביילין. אני חושש מכהונה ארוכה מדי, כי יותר מדי כוח זאת גם בעיה. יש לי עסק גדול, ושמעתי עליך שאתה המנכ"ל הכי טוב שיש. וכל שנה אתה עושה לי דיבידנדים והרווחים גדלים, ועוברת עוד שנה ועוד שנה, ובאים בעלי המניות, די כבר נמאס מהמנכ"ל האגדי הזה, כבר בן 80, בוא נוציא אותו. אומרים לי, תשמע, בשנה האחרונה הוא היה יותר טוב מאשר בשנה הראשונה. אני כאיש עסקים אמור להיפרד ממך. אני חושב שקרוב ל-20 שנה כראש ממשלה זה יותר מדי. שלום עורך הדין ציון אמיר. שלום, שלום. שלום פרופסור משה כהן אליה. אהלן תמיר. יש עכשיו ככה מדברים מחדש על הרפורמה. אני מאוד אשמח לשמוע את דעתכם כמי שככה מעורים גם בפרטים וגם לא נרחיב יותר מזה. כן. תשמע, יש איזושהי נקודה שהיא בעצם קו פרשת המים. אתה רואה את ההבדל בין העמדה של השופטים לבין העמדה של העם. זו שאלה הבסיסית למי יש וטו. כלומר, אני חושב שאם יש דבר שהבנו, ששליטה של הממשלה בבחירת שופטים זה דבר בעייתי, ואני חושב שגם יריב לוין הבין את זה. ועד השאלה הגדולה, באים ואומרים לאופוזיציה, יש לכם וטו? אתם יכולים להחליט האם אתם מאשרים או לא מאשרים מינויים מסוימים. באים השופטים ואומרים, לא, אנחנו רוצים את הווטו. וזה העניין הגדול, ואני חושב שמה שעושה הרפורמה של לוין וסער, היא מעבירה את הווטו מהשופטים אל האופוזיציה. הם עדיין בוועדה אבל. כן, אבל תבין, בעצם נטרלו אותם לגמרי, כי כדי למנות שופט לבית משפט עליון, צריך את החברים בקואליציה, פלוס נציג אחד מהאופוזיציה. זה לא משנה כבר מה העמדה של השופטים, וזה מטריף אותם לגמרי. עכשיו, אני חייב לומר שההצעה היא בהחלט בכיוון הנכון. It makes sense, יש שם שיפור, אין שם שליטה של הממשלה, יש בעיה אחת מרכזית. ברגע שיש לך שני נציגים של האופוזיציה, ואתה צריך להביא הסכמה של אחד מהם, הנציגים האלה יהיו מאוד קיצוניים. כי יאיר לפיד יבחר מין קרין אלהרר כזאת, ואז ייקחו מין פרופסור ברק מדינה או פרופסור סוזי נבות כדי להיות המשפטנים, לך תשיג הסכמות איתם. מה שאני הייתי עושה, הייתי מוסיף עוד נציג לאופוזיציה, ואז יש 3 נציגים לאופוזיציה, והנציגים של האופוזיציה יתחלקו לפי 3 המפלגות הגדולות באופוזיציה. מה היתרון בזה? אתה בעצם מייצר אופציה לכך שתוכל להגיע להסכמות לפחות עם המפלגה של גנץ. כלומר, אם יושב נציב של האופוזיציה זה מתן כהנא או חילי טרופר, הסיכוי שתגיע איתו להסכמות לגבי בחירת שופטי בית משפט עליון הוא הרבה יותר גדול. ואני חושב שזה הדיוק שאני הייתי עושה מעבר לעניין שלא הייתי נותן וטו לאופוזיציה, כאשר מדובר בממשלת אחדות לאומית שמונה למעלה מ-80 חברי כנסת, זה לא הגיוני. כלומר, אם הממשלה מונה למעלה מ-80, אין וטו לאופוזיציה, זה בערך המודל הגרמני. זה לא יעבור. בג"ץ כבר תמן את המוקש. כן, הרפורמה הסופר מרוככת לא תעבור. זה יעבור בכנסת, זה לא יעבור בבג"ץ. מה שקרה זה עוזי פוגלמן, ממש ימים ספורים לפני הפרישה שלו, שיגר את פסק הדין בעניין חוק בן גביר, עוד פעם 5 מול 4, בדיוק כמו עניין הסבירות 8 מול 7, דקה לפני שהוא פורש, ושם הוא קובע את עיקרון החוקתי החדש, פוליטיזציה זה לא חוקי, לא חוקתי. קודם זה היה פוליטיזציה של המשטרה, ועכשיו זה הפוליטיזציה של הוועדה לבחירת שופטים, ואני מעריך ברמת הסתברות גבוהה, שבג"ץ יפסול גם את התיקון הזה, ואז אנחנו נהיה במשבר חוקתי אמיתי. עורך דין ציון אמיר? תשמע, עם הניתוח של פרופסור... חברים מלומד, אומרים משפטנים. נגיד משה, זה ארוך מדי עכשיו. משה וציון. בדיוק. תראה, אם הניתוח נכון, זה דבר מדאיג, מחריד, מפחיד אפילו. תראה מה בעצם משה אומר. זה יעבור בכנסת, אבל זה לא יעבור בבג"ץ. בית משפט יבטל את זה. הגענו למקום שהוא בלתי נתפס, הוא לא הגיוני בשום פנים ואופן. שאתה יודע שיש איזה אח גדול, השוטר, עם איזה עלה גדולה שמנופף ומבטל החלטות, מינויים, חוקים, מכל הבא ליד, זה דבר בלתי נתפס, אי אפשר להבין את זה. זה בהקשר הזה, אגב, כמו שאני לא בטוח שבג"ץ יוכל לבטל את זה,
עקרונות, מבחינה, תראה, כוחו של בג"ץ, אומרים יתוש יום אחד, תש כוחו, יהיה תש כוחו, בסדר? יש שלבים, פעם קראתי מאמר של אחד הפרופסורים, אני לא זוכר מה שמו, ישראלי, משפטן, שדיבר על מתי, על הפוליטיקה של קבלת ההחלטות בבג"ץ. אז הוא דיבר שם על, נאלצתי לקרוא את זה, אני מודה, אני כבר פחות קורא ספרות מהסוג הזה, אבל הבת שלי הייתה סטודנטית שנה ראשונה, והיא באה אליי, רצה שאני אביע את עמדתי בעניין, וקראתי שם שיש איזה גרף כזה, שככל שהממשלה חלשה יותר, בג"ץ מרגיש חזק יותר. ככל שהוא מקבל לגיטימציה להתערב, זאת אומרת, הוא נזהר, הוא לא מהר מאוד, הוא גם שולח משושים. נגיד אצל הארון, איתותים רכים, הוא מגשש, הוא בודק את הסביבה, נגיד, דוגמה בולטת בעניין הזה, נגיד, השופט אהרון ברק, הייתה לו החלטה שהתגנבה לתוך ספר פסקי הדין, בעניין בנק, על המהפכה החוקתית, בעניין בנק המזרחי. אז הוא לא, הוא תמיד יחפש אירוע לא גדול, בדרך כלל הוא רק קובע את תחילתו של העיקרון, הוא לא מיישם אותו, וכשהוא יישם אותו זה יקרה באיזשהו לילה מעונן וגשום במיוחד, שנגיד חטפו ישראל כולה עסוקה באיזשהו אירוע אחר, ופסק הדין נכנס ועובר בלי לשים לב. אז התחושה של מתי בג"ץ מרשה לעצמו לעשות, לקבל החלטות גדולות, זה כשהוא מזהה חולשה של הממשלה. בוא ננתח את זה לרגע, זה דווקא נקודה מעניינת. בוא נניח לרגע שבג"ץ פוסל את התיקון החוקתי. עכשיו אנחנו בסיטואציה פוליטית וחברתית אחרת, מכמה בחינות. ראשית, המשטרה נפלה, כמו שאומרים בקפלן. המטכ"ל נפל ממש לאחרונה, כי המטכ"ל התפטר. אלה מימנו מישהו מאותו שטנק. כן, אבל זה כבר יהיה סיגנל אחר, אוקיי? אתה כבר במערך אחר וסיגנלים אחרים, והשב"כ כנראה גם ייפול במרכאות. עכשיו תשים לב לטרמינולוגיה נפל. כשאתה אומר נפל, אתה מניח שזה קודם היה שלך. כלומר, גם בצד השני, גם בשמאל, חושבים במונחים של כוח ושליטה. עכשיו בוא נמשיך הלאה. הסרבנות, הכלי הזה, אני לא רואה איך עושים בו שימוש יותר. הוא די נשרף אחרי 7 באוקטובר, זה הרעיד פה את כל המערכות. ויותר מזה, אנשים במרכז שמאל, שאני מחזיק מעצמי עדיין, כבן אדם של מרכז שמאל מתון, אנשים ראו את רמת הקיצוניות שהמערכת המשפטית לוקחת, דובוני לא לכל דבר, מפלגת אף שעל, כל דבר זה דיקטטורה. תשמע, אנשים אומרים, חבר'ה, הם יצאו קצת מדעתם. הרבעון הרביעי גם יוצא של המרכז שמאל עם איזשהו מתווה ביניים, וגם זה הם צועקים דיקטטורה. עכשיו, אתה בעצם מאבד את כל בסיסי התמיכה שלך. ואז יש מבחן שנקרא מבחן המאבטח. מה זה מבחן המאבטח? בוא נניח שבג"ץ מקבל החלטה, הממשלה אומר להוציא את נתניהו לנבצרות. ונתניהו אומר, זו החלטה לא חוקית. הוא מגיע ללשכת ראש הממשלה, ואז הוא עומד מול המאבטח, והשאלה הגדולה, מה יעשה המאבטח? המאבטח מתקשר למעלה, עד שמגיע, זה שב"כ, נכון? הבטחה לראש השב"כ. מה אומר לראש השב"כ? אתה מבין למה חשוב כל כך השליטה על מוקדי הכוח הללו? זה לא סתם. אנשים אומרים לי, תשמע, אתה קונספירטיבי, מה זה, הפיכה? לא, זה נורא חשוב. לא סתם, ריכטר, קובי ריכטר, אמר, הצבא שלנו, אנחנו הכלכלה, זה בדיוק מה שמניע אותם, אוקיי? ברגע שהם כבר לא, יש פה שינוי בכללי המשחק, ולכן, אם בג"ץ יפסול את התיקון הזה, פה אנחנו באמת נגיע למשבר חוקתי, ואני חושב שיש סיכוי שלא יצייתו לפסק הדין. אני חושב שממילא אנחנו נגיע למשבר חוקתי, כי מתישהו בג"ץ יפסוק פסיקה שהיא לא חוקית בעליל, אולי הוא פסק כבר 20,000 פעמים את הדבר הזה, אבל מתישהו ימאס. יריב לוין... כי הרי לא יכול להיות שמשהו חוקי רק בגלל שבג"ץ פסק. תשמע, יריב לוין הוא בן אדם מאוד ממלכתי. הוא, יש לו את ההדר הבית"רי, he plays by the rule, עד עכשיו הוא לא הפר אף פסק דין של בית המשפט העליון, למרות שהתקבלו פסקי דין שערורייתיים ביותר,
אני חושב שאנחנו מתקרבים לרגע, אולי סביב הכינוס של הוועדה לבחירת שופטים, סביב הנושא של מינוי של עמית, כנשיא בית משפט עליון, כשזה ישודר אנחנו כבר נהיה קצת יותר חכמים, אבל אנחנו לא רחוקים מהרגע שגם מישהו כמו לוין יגיד, חרגתם מסמכותכם. תראה, אני לא אדבר על לוין, כי אני מייצג אותו בעתירות האלה. לא, אני גם יודע חלק מהתשובות לשאלת שאתה עכשיו נוגע בהם. חבר את המצלמות, תגיד לנו. כן, אבל אני... תראה, א', אני חושב שהרגע הזה שבג"ץ קיבל החלטות שחלק מהציבור חושב שהן לא חוקיות, זה קרה. לא פעם ולא פעמיים. זאת אומרת, השאלה הזאת כבר הוכרעה בתוך הציבור הישראלי. הרבה מאוד פעמים שמה? שההחלטות נתפסות כהחלטות לא חוקיות במובן המהותי, כן? לא במובן הצורני. ועדיין שראוי לציית להם. כן, כי כולם אומרים, תראה, היה איזה רגע של ניסיון למרוד בהחלטה כזאת, זה היה כאשר יושב ראש הכנסת, יולי אדלשטיין, לא הסכים, הוא חשב שההתערבות בתקנון הכנסת או בעבודת הכנסת, זה דבר שהוא בלתי חוקי. אבל לא היה לו מספיק את העוז ללכת את הצעד עד הסוף, להגיד אני לא מכבד. הוא אמר אני מתפטר, ואז הוא זז הצידה. זה מאוד מעניין. אז אני מתח עליו ביקורת כמי שכאילו לא כיבד צו של בית משפט העליון. אבל זה הולך ומתקרב. אני לחלוטין מסכים שזה מדרון מאוד מאוד מסוכן. אני רואה את השופטים, אתה יודע, אני תמיד אומר איזה מין ביטוי שאני משתמש בו לפעמים, טוב לו לאדם שיהיה חכם מאשר טיפש, זה יופי של אמיתה, כן? אבל אני גם אוסיף, גם אנשים חכמים כדאי שישתמשו, יקבלו החלטות מושכלות. איך שופטים לא רואים את המציאות הזאת? וזו שאלה מעניינת בעיניי. הרי מדובר בשופטים חכמים שיושבים שם, בסופו של דבר, בבית משפט העליון. אנשים חכמים ונבונים, והם מקבלים, הם כאילו דוחפים לקראת, החברה הישראלית במובן הזה נמצאת על קצה הצוק. אולי זה בגלל שהימין ממלכתי, מאוד ממלכתי. ואנחנו זוכרים את המשפט שלמה של נתניהו ושל רוטמן ולוין, שבאו ואמרו, אנחנו מוותרים למען אחדות עם ישראל. האם מנצלים את זה בעצם? תראה, איך אני יודע שזה נכון, מה שאתה אומר, כי שם הימין הוא יותר ממלכתי, כי הוא מתנהג בממלכתיות. אם נלך אחורנית למנחם בגין, כשהוא אומר, יש שופטים בירושלים, אני לא נכנס עכשיו באיזה הקשר הוא אמר את זה, גם זאת שאלה בפני עצמה. וזה רק 3 מילים, אז קשה מאוד לבנות דוקטרינה מ3 מילים. אבל זה נכון, הימין ככלל הוא יותר ממלכתי. איך אנחנו יודעים שהשמאל איבד את זה? בוא נראה מה קרה בשנתיים האחרונות. זה לא אזובי קיר, דיברו על סרבנות, או דיברו על היפרדות מישראל ויהודה, או איימו בהוצאת כסף ולמוטט הכלכלה, או ללכת כאלה שמדברים על פנייה, פשוט להלשין. מפכ"ל, שב"כ, אמרו שלא יצא איתו לממשלה. נכון, למי תקשיבו? נכון. האם לממשלה הנפשעת, הפושעת, או תצאת לרמטכ"ל וכן הלאה, או כאלה שאומרים, אנחנו מלשינים להאג שנגיד נתניהו פושע מלחמה. זאת אומרת, יש פה... השאלה אם אנחנו יכולים טיפה לגלות אמפתיה, אוקיי? אני הרבה פעמים כדי להבין סיטואציה, אני מנסה לשים את עצמי בנעליים של האופוננט שלי, ואני תמיד עולה ליציע, זה נורא קשה לעשות את זה, וזה עוזר לי להבין יותר טוב את המציאות. תראה, יש פה קבוצה שהיא באמת רואה את עצמה כיורשת החוקית של מפאי ההיסטורית. והקבוצה הזאת, אין לה סיפור. יש לה בעיה בסיפור. ישתה לי לפגוש פעם את משה רדמן. ובוא על הפגישה, הוא אומר לי, מה הסיפור שלנו? מה הסיפור שלנו? מה הסיפור שלנו? הוא מתייחס אליך יחד איתו? באותו מחנה? לא. כאילו, הסיפור של המחנה. ככה, הוא בחור, יש לי מחלוקת איתו, אני חושב שהוא בחור שלילי. ואז אמרתי לו... מהצד אגב, אני חושב להגיד, הוא נראה מאוד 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 שלילי. ואוהב לערוך קטעים החוצה. אני לא מכיר אותו. אני אגיד לך רגע מה, הוא הזמין אותי לזה, ערך את הקטע החוצה, והיום אם אתה כותב בגוגל משה רדמן, לא משנה מי אתה ולא משנה כמה אתה מכיר את אמיר דורטל, זה התוצאה הראשונה בגוגל של משה רדמן.
אז בוא נעזוב את הסיפור הזה, אבל הסיפור, מה שאמרתי לו זה משה, הסיפור שלכם הוא שאין סיפור. אני חושב שהמשבר הגדול במרכז שמאל זה שלהיות ליברל זה דבר נורא קשה. כי אתה בעצם אמור לכתוב את ספר חייך בעצמך, ומעטים יחידי הסגולה שמסוגלים לעשות את זה. ואתה צריך להתחבר לסיפור אחר. עכשיו, להתחבר לסיפור הציוני, היהודי, הלאומי, זה קצת קשה להם, כי בעידן של כיתוב זה הצד השני. והם נופלים לווק, הם נופלים לפרוגרס, הם נופלים לחלום הגדול של ה-liberation ו-the new man, וזאת הבעיה הגדולה. ומה שאני, מהבחינה הזאת, אני מבין את התסכול שלהם. זה פעם הקורונה, ופעם זה ביבי, ופעם זה התיקים, ופעם זה הגז, וכל פעם סיפור אחר. שאולי אתה עכשיו עושה חסד עם האנשים האלה, או המחנה הזה. אני מאלה שנותן, נכנס הרבה מאוד, חלק מתפקידי, או המקצוע, השליחות שאני רואה, ומה שאני עושה, להיכנס לנעליים של אחרים. זה הדבר שאני עושה כל יום. אני משוטט בתוככי נעליים, חלק משגרת יומי. אני יכול להבין את זה, אני יכול לסנגר עליהם. זה מה שאני עושה כל היום. אני מסנגר על אנשים, לפעמים אנשים רעים מאוד, או על עניינים רעים מאוד. ואני יודע להתחבר למקום הזה. קשה לי מאוד לקבל את מה שקורה שם. אני לא נותן להם את הקרדיטים האלה. פעם אחת ניסיתי לבדוק את זה דרך, אני צריך נגיד, אני לא אכנס רק את זה, הערה קטנה, כי עשו עליי, דרך בנותיי. בנותיי חושבות בדיוק הפוך ממני, בסדר? הם הולכות עם דגלים, לא עכשיו, במחאה וכו'. בסדר? זה הבנות שלי, מאוד מאוד באו עם תפיסות, כמוך בגלגול הקודם שלך. קפלן. אני לא רוצה להגיד ככה. אפילו לא להגיד קפלן. מאוד אוהב אותם. כן, קשה לי עם זה. קשה לי עם זה. אבל באחת הפעמים ניסיתי להבין, כי אמרתי, אנרכיסט, אני יושב בבית ואני אומר, הם אנרכיסטים. כאילו, הם שרפו, הדליקו מדורות בזה, ואני רואה, מוצאי שבת. אז ישבנו בבית, ואני אומר, תשמע, הם אנרכיסטים. אז הם הזדעזעו, אמרו, אבא, השתגע, כועס, למחרת הם הלכו להפגנה, היה ביום ראשון גם הלבנה, ושלחו לי תמונות, וכתבו שם תחת הכיתוב, האנרכיסטיות הפרטיות שלך. ככה החזירו לי. עכשיו, למה אני עדיין לא יכול לקבל... סליחה, ואז שאלתי, רציתי להבין מה מטריד אותם. אמרתי להם, אני רוצה לדעת מה מטריד אתכם. אתם באמת חוששות שאנחנו נכנסים לדיקטטורה? אתה יודע מה הם אמרו לי? יש לי בנות חכמות מאוד. לא. לא, הם אמרו, כן. כן? זה מה כאילו, תבין את הצד השני. והופתעתי. אמרתי, לא יכול להיות. ה-DNA שלנו הוא... אין דיקטטורה אצלה. אני לא זוכר שבהיסטוריה היהודית נקלענו... אין, זה לא... יש דיקטטורה בלוב, יש דיקטטורה במונגוליה, יש דיקטטורה בכל מיני מקומות בזה. לא, הם פוחדים. זאת אומרת, זיהיתי שחלק מהאנשים כל כך שקע בתוך הסיסמאות האלה של דיקטטורה ודמוקרטיה, ועם כל הצעקות, ועם גרון ניחר מדי מוצאי שבת, שמתחילים להאמין אתה יודע מה הייתה הבעיה? שבזמן, ממש בסמוך למשבר החוקתי, היה אירוע של הונגריה ופולין. וזה יצר חרדה עמוקה במחנה הזה של המרכז שמאל, שאנחנו הולכים לעבור שחיקה דמוקרטית, והולכים להשתלט קודם לבית משפט עליון, ויש את הפרוטוקול הזה שמדברים עליו, יקים ליין שפלי, אבל זה היה נורא סלקטיבי. אני עכשיו כותב ספר עם חברי פרופסור עידו פורט, על איך הכיתוב הפוליטי יראה את הלגיטימיות של בתי משפט עליונים בכל העולם. זה ספר באנגלית. ואתה רואה שהתגובה של לוין ורוטמן היא לא בהכרח הונגריה פולין. זה התגובה של הדמוקרטים האמריקאים שלא מרוצים מבית המשפט העליון. זה התגובה של בוריס ג'ונסון, כאשר בית המשפט העליון הבריטי היה אקטיביסטי נגד הברקסיט. אתה רואה את זה בהרבה מאוד מקומות בעולם, ואיכשהו הנרטיב הזה נדבק. זה עיתוי מאוד גרוע. ועוד דבר, הימין לא יודע לספר את הסיפור. הוא גרוע מאוד בשיווק. וכאשר אתה רואה את יריב לוין... אין לו גם תקציבים מספיקים לשיווק. זה בוודאי. יש לו תוכן ואין לו את הפאקג'. וזה בדיוק ההבדל. אני חושב שבשמאל הם שופכים טונה של כספים, אבל לא מצליחים לחבר אנשים, כי זה רק הנער צלופן. רציתי רק להשלים את הרעיון. הם כן מחברים אנשים, אבל למה לא מצליחים?
אני חושב שהם פחות ופחות מחברים אנשים, ורוב העם לא נמצא איתם. רציתי להשלים את הרעיון בעניין של רדמן. דיברתי ולא נגעתי במסקנה. אני לא נותן להם את הקרדיט הזה של דאגה אמיתית מכל הרעיונות הגדולים של ליברלים. אני חושב שיש שם אינטרסים לגמרי שבאים מהשליטה? בטח. אתה אמרת את זה, אבל... בוודאי. זה רק בא משם. אתה יודע מה? לא ניכנס לתזות נוספות שדיברו עליהן כל מיני. מאבישי בן חיים ועד... נעזוב רגע את ה... נדבר על כוח שליטה, לאבד את מוקדי הכוח. והבעיה עם עוד יותר למרכז אותה, זה פחות נתניהו, זה יותר המחנה שמצביע לנתניהו. והרדמנים למיניהם, הם בזים למחנה הזה. אתה יודע מה אמר רזי ברקאי? הוא אמר, גם אחרי שביבי ילך, נשאר עם הבעיה של הביביסטים. זה הבעיה עם האנשים עצמם, וזה לא עם נתניהו. להפך, נתניהו דווקא הכי דומה להם, הכי אליטות, הכי סופיסטיקייטד, הכי נייד. נתניהו זה מתנה מאלוהים למחנה השמאל. הוא עיכב כל כך הרבה תהליכים שהיו פוגעים באינטרסים שלהם. מה הוא אמר בקולו שלו? שהוא מגן על בג"ץ והוא שומר על כוח היועמ"ש. השאלה אם הימין היה מצליח גם בלי נתניהו, כי נתניהו אי אפשר לקחת ממנו את היכולת הפוליטית הפנומנלית והכישורים שלו. אני כרגע לא רואה במפה הפוליטית בכלל בישראל. שוב, יגידו לי שאני ביביסט, וזה באמת בן אדם שיש לו את היכולות של נתניהו, אין מה לעשות. אתה צודק, באמת, גם נתניהו לא היה נתניהו. זאת אומרת, גם נתניהו מונה לראש, או לא מונה, נבחר לראש ממשלה בבחירות דמוקרטיות, עם ניסיון של שגריר באום אתם יודעים? סגן שר חוץ, זהו. זאת אומרת, זה כמו שימנו את... סגנו של דוד לוי. כן, נכון, את מקלב עכשיו לראש, לא ימנו, שמקלב עכשיו ירוש לרצות... אבל מינו בן אדם שיש לו כישרון. אבל יש כאלה שיגידו שמשה ככה הקטין אותו קצת, שאין לו מתחרים, את נתניהו פה בארץ. יש כאלה שחושבים שהוא אחד המנהיגים הבולטים היום, בעולם החופשי. הוא יכול להיות נשיא ארצות הברית בקלות, ומטעם הרפובליקנים, יש לו את כל הפאקג' הזה. תראה, אנחנו כן צריכים אבל להתחיל לחשוב על העידן שאחרי נתניהו, ואני מרגיש, אתה צודק תמיר, נתניהו בעניין של הרפורמה, הוא לא היה בן ברית. הוא תמיד הביא גורם אמצע שינטרל אותו, כי הוא לא רצה להיכנס במוקדי הכוח, הוא לא רצה את זה. בתקופת כחלון? אז כחלון, בתקופת לפיד, שהוא היה בממשלה עם לפיד, בתקופת לבני, בתקופת ברק, תמיד הוא שם את עצמו מחושק. אתה יודע עד מתי? תיקן נתניהו. ברגע שסימנו אותו, הוא חש, הוא עובר צד אדם, כמו שהוא אמר, האמפתיה המעטה שהייתה לו, ביחד עם הכוחות המאוד חזקים מלמטה, הכוחות שבאו מלמטה, זה לא התקפות, זה העם. שהרגיש שהוא מצביע והוא לא מקבל בעצם ייצוג, זה מה ששינה. כשהצגתי את משה קצב, את נשיא המדינה, אז היו הרבה שיחות במהלך השנים שההליך נמשך והתנהל. אז אני זוכר שבאחת הפעמים, התראיינתי מתישהו בעניין אחר לגמרי, אצל אחת מתוכניות האישיות האלה, כמו אישי עם הטלוויזיה, או ניקובה, לצורך העניין. ואז הוא אומר לי, תגיד, אגב העניין הזה, הוא שאל אותי, מה יותר חשוב, המלך או הממלכה? שאלה קשה. מה היה צריך לעשות? אז אמרתי מה שאמרתי. ואמרתי, אני נותן לחשוב שברוב המקרים, הממלכה חשובה יותר. זאת אומרת, הוא שואל אותי, שהמלך, גם כשהוא צודק, אולי צריך לסגת, ולא לתקוף את הממלכה. לא לקרוא תיגר, לא לצאת נגד מערכת החיסון של הממלכה. ואני זוכר שקצב מתקשר אליי, אחרי התוכנית, לפני כמה שנים, אמר לי, ציון, אני חולק עליך. ומה קורה כשמעלילים עלילה על המלך? אז הממלכה צודקת, מה אז עושים? יש אגב איזה דיון הלכתי, אני יודע שאתה אוהב את זה, בתלמוד, בגמרא, על נניח שהתברר שפסק דין של בית הדין שהוציא להורג אדם, ולימים מתברר שפסק הדין שגוי, והאדם כבר מת, אותו נאשם חף מפשע, מת. אז התעורר דיון מאוד מעניין בתלמוד, האם לפרסם את הדבר הזה, כדי לנקות את שמו אחרי מותו, אבל אז
זה יפגע בלגיטימיות של בית הדין. אז היה פה האינטרס שלו מול האינטרס שלו. יש דיון בסוגיה הזאת, דיון מעניין. והבנתי אותו. למה אני אומר את זה? כי כל המנהיגים, הפוליטיים, הציבוריים, כל אדם שהוא ממלכתי, יאמר שהממלכה חשובה יותר, שצריך להגן על המערכת, שאי אפשר לשפוך את התינוק עם המים, עד הממלכה זה תמיד ממלכה מסוימת, למשל פרקליטות, זה ממלכה מסוימת. האם זיכויו, נגיד שאלה שתכולה, והיא תחלוף במוחם של השופטים, אם אנחנו מזכים את נתניהו זיכוי מוחלט, האם זה מרסק את ממלכת שלטון החוק? אז אולי נרשיע קצת. זאת אומרת, הדיון הזה הוא כל הזמן מתקיים, ואני לא בטוח שיש תשובה חד משמעית לזה. מה שלמדתי מכל זה, זה שרוב אלה שיוצאים בהגנה נחרצת על הממלכה, על הממסד המשפטי וכל ממסד אחר, עד שזה פוגע בהם. once נפגעת, אתה יוצא למלחמת עולם. אתה בן אדם, האיש הקטן, אתה כבר לא ראש ממשלה, אתה לא נשיא, אתה האיש הקטן שדרסו אותו. קח את חיים רמון, איך הוא שינה הגישה שלו לגבי המערכת המשפטית מאז שהוא חש שהוא נפגע. יש הרבה מאוד אנשים שחשים נושאים איתם, וזה מאוד משפיע על התפיסה שלהם. העניין עם המלך והממלכה, אפשר לקחת אותו אבל גם לצד השני. נגיד אתה עכשיו פרקליט המדינה, ואתה שואל את עצמך, מה יותר חשוב, המלך או הממלכה? אם אני עכשיו יגיש כתב אישום כנגד הנשיא, אולי זה לא לפגוע, לא בממלכה שנקראת הפרקליטות, אלא בכלל בכל המשטר במדינת ישראל. אז בסדר, הוא יתעסק, או יש חשדות לדברים מסוימים, אבל אולי אני עלול לפגוע בלגיטימית של המשטר, ואולי באמת הוא ילחם על חפותו, ואולי הוא יאשים בהאשמות בסגנון אותנטי. אליקים רובינשטיין עשה את השיקול הזה, כי כשהיה יועץ משפטי לממשלה עם הנשיא עזר ויצמן. איזה תיק היה נגדו? אני לא זוכר. היה תיק של קבלת שוחד בסכום עתק, לא הייתה מחלוקת על העובדות, מאיזשהו מולטי מיליונר, סרוסי קראו לו, יהודי שוויצרי אני חושב, ומצאו בחשבון שלו סכום כזה, אי אפשר לצאת מהתיק. הוא היה נשיא בתקופת הכהונה השנייה שלו, זאת אומרת בערך 7 שנים כבר נשיא, אז היה 5 ועוד 5, היום זה כהונה אחת של 7. אז את הדברים אני יודע גם מבפנים. ואחד השיקולים של רובינשטיין היה לא לפגוע במוסד, לא לפגוע בממלכה, לא לערער את היציבות השלטונית, את הדימוי של השירות הציבורי וכן הלאה. אמר לו, לך הביתה בלי כתב אישום. אז עזר, החכם, הלך, ובאמצע הכהונה. ובזה נגמר העניין. לימים, כשאני מייצג את משה קצר, אז ישבתי לשיח של משא ומתן עם היועץ המשפטי מני מזוז. זה היה שיקול חשוב מאוד בעיניו של מזוז, ואם אתה זוכר, אתם זוכרים, הגענו להסדר טיעון, הסדר חלומי, ביחס למה שהאשימו אותו, הכל נמחק, עד כדי כך שנותר איזה עבר מדולדל של איזה אישום אנורקסי, שבעתירות לביטול ההסכם, בני שהנשיאה תקפה את שי ניצן, שייצג איתה, שהיה פרקליט המשנה לפרקליט המדינה אז, ואמרה לו, מה זה הדבר הרזה הזה, שהנשיקה של חיים רמון היא יותר חמורה ממנו. ואחד השיקולים היו לא רק חולשת ראיות, אלא שיקול של הגנה על המוסד, על הממלכה הזאת. אתה אמרת, משה, שנתניהו מאז האישומים נגדו, נקרא לזה חזר להיות נתניהו של מקום תחת השמש. נתניהו ככה האידיאולוג, זה שלא רוצה שירסנו אותו, לא תחזיקו אותי. אני רואה עכשיו אמנם זה לא מערכת המשפט בדיוק, אבל אני רואה עכשיו את עסקת החטופים השנייה. ואני אומר, זה חזרה לנתניהו של עסקת שליט, שאומר, אני עושה את העסקה הזאת על מנת לזכות בלגיטימציה ציבורית לתקוף באיראן. למרות שיש פה פגיעה, כנראה יהיו, שוב, אני חס וחלילה, אבל נו באמת, כנראה יהיו יותר משפחות שכולות מאשר חטופים.
הלאה, אני ממש מצטער על ההפרעה באמצע הפודקאסט, אבל ממש חשוב לי שתשמעו דקה אחת מה שיש לי לומר. כמו שכולם יודעים, על המשמעות הוא פודקאסט עצמאי שאיננו נתמך על ידי שום גוף אחר מלבדכם, המאזינים. אין מאחורינו איזה ערוץ מסחרי או קרן כזאת או אחרת שמממנים אותנו, ואתם היחידים שיכולים להמשיך להחזיק אותנו באוויר. בלי עזרה שלכם, לא נוכל להמשיך להחזיק את הפודקאסט לאורך זמן. אוקיי, תמיר, איך אני יכול לעזור? שמח מאוד ששאלתם. העזרה שלכם יכולה לבוא לידי ביטוי במספר אפיקים. ראשית כל, אני מזמין אתכם לעשות לייק, להשאיר תגובה ולשתף את הפרק עם חברים ומשפחה. אלו פעולות אלמנטריות שתוכלו לעשות בקליק אחד והן יכולות לעזור לנו מאוד. אתם גם יכולים לדרג את הפודקאסט ב5 כוכבים באפליקציית הסטרימינג, באפל פודקאסט, ספוטיפיי וכו'. בנוסף אתם יכולים לתמוך בנו כספית, או בתרומה חד פעמית, או באמצעות כפתור הסופר תודה שנמצא בתחתית הנגן. והאופציה הטובה ביותר היא על ידי הצטרפות לתוכנית המנויים שלנו על המשמעות פלוס, שתיתן לכם גישה לתכני פרימיום, כמו גם מעל 200 פרקים בלעדיים ועוד. כמו כן, אם אתם בעלי עסקים או מכירים בעלי עסקים שמחפשים אפשרויות פרסום חדשות על המשמעות, זו הפלטפורמה בשבילכם. השאירו פרטים אצל ג'ו ונחזור לכם עם הצעת מחיר משתלמת ביותר. אפשרות נוספת היא להצטרף לקהילת המתנדבים שלנו. אם מעניין אתכם לערוך סרטונים, לסייע בבקרת איכות, או לעזור לנו במציאת רעיונות למרואיינים, אני מזמין אתכם להשאיר פרטים בלינק או במייל ואנחנו כבר ניצור אתכם קשר. כמו כן, אתם יכולים להזמין אותי להרצאות במגוון תחומים של חינוך, כלכלה, פוליטיקה, היסטוריה, תנ"ך ועוד, או לחלופין להזמין אותי ליצור עבורכם סיפור חיים מצולם של יקיריכם. סבא, סבתא, אבא, אמא, אשמח להפוך את הביוגרפיה הפרטית שלהם לסרט בלתי נשכח. אז זהו חברים, כל הפרטים מופיעים בתיאור הוידאו, חפשו אותם שם, בואו נחזור לנקודה שבה עצרנו. תראה, אני חושב שתיקי נתניהו לא שינו את האידיאולוגיה של נתניהו. כן שינו את הסנטימנט שלו ואת הרצון שלו להגן על מערכת המשפט. בעניין הזה, שם השינוי. נתניהו תמיד היה בן אדם מאוד פרגמטי. יש לו כן נקודה רגישה, יש שיגידו לחובתו, יש שיגידו לזכותו, תלוי אם אתה מימין ושמאל, בעניין של החטופים, בעניין של שבויים. אני לא יודע מה המקום, מאיפה זה מגיע ברמה הרגשית, אולי זה קשור ליוני נתניהו, למשפחה שלו. נורא כאב לו גם האשמות שהוא מפקיר את החטופים, זה פגע בו ברמה האישית, כאשר יאיר לפיד אומר אין לו נשמה בהקשר הזה, ויש לו נקודה חלשה. בעין ימנית הוא כן נוטה יותר להתגמש ממה שהימין רוצה. עכשיו, תראה, זה האיזון בין הרגש לבין השכל. השכל אומר לא, הרגש אומר כן, ונתניהו ניסה ללכת פה בין הטיפות. כרגע זה נראה שהמלחמה עומדת להסתיים, שוב אני לא יודע, זה מוקלט, מתישהו זה ישודר ויגידו עד כמה אני טועה, אבל זאת הייתה החלטה דרמטית. ההחלטה על העסקה הייתה החלטה דרמטית של נתניהו. נתניהו לא משרת בהכרח את האג'נדה של הימין, אבל מה שכן יש לו, וזו נקודה חשובה ואין לזה לאף אחד אחר, יש לו יכולת תמרון יוצאת מן הכלל. תחשוב כמה שנים הוא שרד מול אובמה, 8 שנים, הצליח למסמס את העניין של המדינה הפלסטינאית, גם אם פה יבוא טראמפ וידפוק על השולחן ויגיד לו עסקה עם סעודיה, תמורת איזושהי אמירה על מדינה פלסטינאית, הוא ייתן לו את זה, אבל הוא ימסמס את זה. תראה, כשאני מסתכל על נתניהו אחרי 7 באוקטובר, ואני ראיתי אותו בפעמים הראשונות שהופיע, הייתי בן אדם שבור, במובן מסוים. לא בן אדם שאיבד יכולת לנהל את האירוע, אבל בן אדם שנפל עליו אסון מטורף, זה דבר שאי אפשר לדמיין. אני חושב שהוא כן החליף דיסקט. הוא ניהל את המלחמה בצורה מאוד נבונה, יחסית לכל השחקנים האחרים שהוא היה צריך להתנהל מולם, בין אם מדובר בדרג הביטחוני וחלקים בדרגים הפוליטיים, הוא הצליח להגיע להישגים כבירים. תראה, אני אומר את זה כך, ג'ורג' וושינגטון, אחרי 2 קדנציות, החליט מיוזמתו שהוא לא ממשיך הלאה. ורק אחר כך זה הפך להיות מנהג חוקתי. עכשיו, אנחנו נמצאים בשיטה פרלמנטרית. בדרך כלל קציבת כהונה זה דבר שקיים בשיטה נשיאותית. לא בדרך כלל, תמיד. כן, כי זה המבנה. אין מקום אחד שיש בו פרלמנט עם הגבלת כהונות של ראש ממשלה. אבל אני כרגע לא מדבר ברמה של חובה משפטית, אלא אני מדבר על נתניהו האדם. היית הרבה מאוד שנים ראש ממשלה, עשית דברים מדהימים, היה את הכישלון הנורא של 7 באוקטובר. תציע לו ללכת. אני לא חושב שהוא צריך להודיע על זה,
כי ברגע שאתה אומר, אני פורש בתום הקדנציה, אתה הופך להיות ברווז צולע, אוקיי? אבל אני כן חושב שאם וכאשר מגיעים לניצחון מוחלט, או בוורסיה כזו או אחרת, לכמה הסכמי שלום, יש לך כבר לגאסי, אוקיי? לגרור עוד, זה לא תמיד הדבר הכי אפקטיבי, אבל שוב אני אומר, זה לא העניין של נתניהו, זה הבוחרים של נתניהו. הבוחרים של נתניהו בחרדה גדולה, מה יהיה ביום אחרי נתניהו, כי כרגע הם לא רואים דמות מספיק חזקה, שיכולה לייצר להם את התוצאות. יכולים להתנחם, לפחות במחשבה, שגם אחרי עידן נתניהו, קשה למצוא יורשים ראויים בצד השני גם. בכלל, שם כבר הרבה זמן, יש שם שממה מוחלטת. בעולם של בינוניים. איך אתה מסביר? אני באמת, שאלה שמסקרנת אותי. איך אומה של אנשים כל כך חכמים, כמו העם היהודי, אנחנו לא מצליחים לייצר פה מנהיגים. זה די מדהים. אני אתן לך תשובה חלקית. גם אני. איך אומה של 370 מיליון תושבים בארצות הברית, ואת טראמפ. לא את טראמפ, הוא דווקא, עכשיו אני מתחבר לאינטרס הישראלי. ביידן. קמלה. לא ביידן. ביידן הוא החזיק בדעות שהן היו מסוכנות לישראל במובן מסוים. נעזוב רגע את זה. כי ביידן דווקא הוא, אתה יכול להגיד עליו הרבה דברים, הוא עשה משהו. אבל קמלה האריס. אתה יודע למה? זה בגלל הוואו. קמלה האריס. כי ברגע שאתה אומר... מה ביקשה להשליט על עצמה, להמליך עליה, אישה שזה מזעזע. שמעולם לא נבחרה לשום תפקיד. לא רק שלא נבחרה, שמענו אותה בקמפיין, זה נע בין מבוכה מלשמוע אותה ולראות אותה, ועד לתלוש את השיער, כי אם על אובמה אומרים שהוא איש מוכשר, שהוא תרם תרומה אדירה לחורבנה של התפיסה הדמוקרטית בכל המדינות, והביא הרבה מאוד צערות על העולם, גם בתוך העולם המוסלמי, אז היא הייתה עושה יותר גרוע גם בלי התבונה והחוכמה שלו. כן, אבל תחשוב לרגע ציון, אם אתה בא בתפיסה של הווק, של האינטרסקשנליטי, כלומר, אנחנו הולכים לפי אידנטיטי פוליטיקס, לפי פוליטיקת זהויות. זאת אומרת, תראה, קודם כל, בחרתי גבר שחור, עכשיו אני צריך אישה שחורה, אז כלומר, אתה הולך רק על הפול הדמוקרטי, אתה מוריד 90% מהלבנים, אתה נשאר רק בשחורים, אתה מפצל את זה לחצי, ואתה מחפש מישהי שעלתה בעיקרון הפיטרי וצמחה למעלה. אז אתה מקבל מישהי כמו קמלה האריס. זאת אחת הבעיות של פוליטיקת הזהויות שקורית שם, זה בדיוק ההסתמכות. יש לך כל כך פוטנציאל מעולה, ואתה כל כך מגביל אותו. אבל הייתי רוצה לחזור לחלק רגע לפני שדיברנו. חשוב לי דווקא כן לשמוע. כשאתה אומר שג'ורג' וושינגטון אחרי 2 קדנציות, אני לא יודע אגב באיזה גיל הוא היה כשזה קרה. אם הוא היה בן 90, אז יכול להיות שזה נותן חלק מהתשובה. לא. אני יודע שהם לא היו מבוגרים. אנסים ככלל. אבל מעניין למה, אני לא יודע למה הוא החליט לפרוש. אבל אצלנו, גם אין לך מספיק הנהגה. אני יודע שלא אוהבים לשמוע שבתי הקברות מלאים במנהיגים שלא היה להם תחליף בחייהם. אבל אני כן רוצה לאתגר משהו. יכול להיות מנהיג בעת מסוימת, שיכול לשלוט ולמשול, אם הוא נבחר, גם 20 שנה וגם 40 שנה. אני לא רואה אם זה קושי רב, מבחינת תפיסה של מי האיש הטוב ביותר, שיכול לעשות עבודה הנכונה ביותר בזמן נתון. הדוגמה היחידה שעולה לי בראש עכשיו, זה קצת רחוקה אמנם, נגיד זה היה משה רבנו, שהיה 40 שנה, ואפיל עם שלם, הוציא אותו מעבדות לחירות, עד כניסתו אני רוצה לומר משהו בהקשר הזה. זה לא דבק רבב, מי יודע מה. הוא קצת התחצף לאלוקים פה ושם. הוא לא דיבר לסלע, הוא לא מימש את הפוטנציאל שלו. היה לו פוטנציאל הכי גבוה מכל האנושות, והוא פישל בזה נקודה קטנה. כן. אפילו לא מוסרית, לא גם מוסרי. אוקיי. כן, לא, אז נקודה נורא מעניינת, וזה גם הסיפור של אהרון ברק, וגם הסיפור של נתניהו, בהקשר של משה ומנהיגות. תראה, משה לא יכל להיכנס לארץ המובטחת. והמנהיג שהחליף אותו, הוא לא הלך בדרכו. כלומר, יהושע בן נון הוא מנהיג שהתאים לתקופה אחרת.
איש צבא, איש של כיבושים, משה רבנו זה המנהיג הגדול, וזה טוב שבא מנהיג אחר שהוא לא בהכרח הולך בדרך שלך. כשאני מסתכל על אהרון ברק, ואהרון ברק שיבט את עצמו, ושכפל את עצמו, ואתה מקבל נשיאים כמו חיות, או כמו פוגלמן, או כמו אולי נראה עמית, אנשים שהם בעצם רוצים להיות יותר מאהרון ברק ברמת האקטיביזם, ולא השכילו להתאים את עצמם למציאות אחרת, וכל הזמן מתכתבים באיך הם מול אהרון ברק. מה זה שיבט? זה שיבוט לא מוצלח. זה שיבוט לא מוצלח. זה אם אני משבט ממש אהרון ברק, תאום סיעה משלו, אז זה בסדר, במובן מסוים, כי אתה אומר, יש שם את כל הידע שבעולם, והשכל שבעולם, והמשפטנות שבעולם, ומידתיות כזאת או אחרת, והוא נוהג בזהירות, והוא הולך סטפ ביי סטפ, הוא לא הורס מדי, הנה, הוא אבי פסקת ההתגברות. כן. יש את זה בחוק יסוד כבוד אדם, סליחה, חוק יסוד חופש העיסוק. הוא המציא את זה. לא, הוא הציל את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו מפסקת התגברות, בגלל שהוא דחה את פסק הדין בעניין חוק הבשר. כלומר, הייתה לו את התבונה הפוליטית לדעת מתי לעשות. אתה אומר מה שאני אומר. אנחנו אומרים את אותו דבר. הוא המציא את זה שהכנסת יכולה להתגבר על חוק יסוד חופש העיסוק, כי הוא לא רצה שיהיה חוק התגברות כולל על שני החוקים. לא, הוא לא המציא את זה. חוק יסוד חופש העיסוק הייתה לו שם פסקת התגברות, הוסיפו את זה, הוא פשוט מנע פסקת התגברות גם בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אבל אני כרגע לא רוצה להיכנס אני חושב שהתבונה של אהרון ברק הייתה ההבנה הפוליטית שלו, ואני חושב שהיוהרה של הנשיאה חיות, והרצון שלה להראות שהיא יותר טובה מאהרון ברק, ואם ברק רק פסל חוקים, היא גם פוסלת חוקי יסוד, זה שורש הרע. וגם אצל נתניהו לא השכיל להצמיח דור חדש. כי כל חדש היה תמיד איום, אני יכול להבין את זה, אנחנו חיים בעולם פוליטי, זה לגיטימי לחשוש גם מיריבים פוליטיים, זה בסדר. אגב, אני לא מכיר מנהיגים גדולים שהצליחו להצמיח מנהיגות אחרת. כן, את מיטשל שהצמיח. אם הזכרנו את משה, גם הוא לא הצמיח את יהושע בן נון. זה כתוב, ורוח אלוהים נחה עליו. איש אשר רוח בו. איש אשר רוח בו. זאת אומרת, אני לא בטוח שיש מנהיגות שמייצרת דור חדש במובן הזה שאתה מדבר עליו. הם עסוקים בעשייה שלהם בעיקר. שמעון פרס שטיפח את עצמו עם כל הבלייזרים שסביבו, הוא הצליח להצמיח מנהיגות? היו שם חבר'ה מוכשרים. השמינייה הידועה מחיים רמון, היו שם ויוסי ביילין ועוד אחרים. מה קרה בפועל? איש מהם לא פרץ עד הסוף. אני חושש מכהונה ארוכה מדי, כי יותר מדי כוח זאת גם בעיה. לא נכון לחשוב פשוט. אני רוצה עכשיו לחשוב מאוד פשוט. ואני אומר לך, תשמע, יש לי עסק גדול של 100,000 עובדים, ושמעתי עליך שאתה המנכ"ל הכי טוב שיש. ואני רוצה שתבוא תעבוד. וכל שנה אתה עושה לי דיבידנדים, והמחזורים גדלים, והרווחים גדלים, ועוברת עוד שנה ועוד שנה, ובאים בעלי המניות, באספה הכללית, מתכנסים ואומרים, די, כבר נמאס מהמנכ"ל האגדי הזה, הוא כבר בן 80, בוא נציע אותו. אז אני אומר, בוא נבדוק את הביצועים שלו בשנה האחרונה. אומרים לי, תשמע, בשנה האחרונה הוא היה יותר טוב מאשר בשנה הראשונה. אני כאיש עסקים אמור להיפרד ממך. יום פעם מישהו אמר לי שהוא לא נשאר בשום תפקיד יותר מ5 שנים, כי כל שנה יש לו אויב, ו5 אויבים זה כבר יותר מדי, אוקיי? אני חושב שהרבה פעמים יש לנו סוג של, אנחנו מתרגלים למשהו, ודווקא עצם זה שאתה אומר, זהו, זה נגמר, מכניסים מישהו אחר, יכול להיות שהוא יהיה פחות טוב, יכול להיות שהוא יהיה יותר טוב, מייצר לך הזדמנויות לדברים אחרים. שוב, אפשר להתווכח לעניינים האלה. אני חושב שקרוב ל20 שנה כראש ממשלה, זה יותר מדי. נושא אחרון בתוך מה שדיברנו עד עכשיו, זה הסיפור הזה עם המעמד לאופוזיציה, כי דיברת על זה הרבה, משה, על נותנים מעמד לאופוזיציה ברפורמה החדשה של לוין. אין דבר כזה בשום דמוקרטיה בעולם שיש מעמד לאופוזיציה. זה לא קיים. כמו שאמרת בהרבה שכל. ואם האופוזיציה תהיה נגיד רק המפלגות הערביות, תהיה זה משהו זה, או תהיה אופוזיציה שמורכבת מימין כזה, שמימין לימין, וממפלגות ערביות, ומחרדים, זה, הם ייצגו עכשיו את השמאל? לא, הרי זה נועד לייצג את השמאל.
אז בוא אני אומר לך, זה קצת חתרני, אוקיי? אנחנו תמיד רגילים לחשוב על בית משפט כשחקן לא פוליטי. כשחקן שהוא שחקן וטו, כשיש מקרים של פגיעה בכללי משחק דמוקרטיים, אפליה נגד מיעוטים וכיוצא, אבל לא כשחקן פוליטי. אנחנו רגילים לתפוס אותו כסוג של בורר ניטרלי. עכשיו, ברגע שבית משפט, לאורך שנים, ולא רק בישראל, בהרבה מאוד מקומות, לוקח יותר ויותר כוח פוליטי, אז אתה אומר, רגע, יש פה כוח פוליטי, בוא נעשה רגולציה של הכוח הפוליטי. עכשיו, מה קורה? אתה מכניס את ההיגיון הפוליטי לתוך המערכת המשפטית. עכשיו, אתה יכול לבוא ולומר, רגע, כמו שיש אופוזיציה וקואליציה בפוליטיקה, בוא נעשה אופוזיציה וקואליציה בבית משפט עליון. יש את המנהיג של האופוזיציה, זה מנהיג השמרנים, ויש את המנהיג של הקואליציה, זה המנהיג של הליברלים. בוא נקבע גם מעמד פורמלי, ואז אתה מתחיל לשכפל את הלוגיקה הפוליטית לתוך המערכת המשפטית. וזה הרסני. אתה יודע למה זה הרסני? כי אז אתה אומר, למה אני צריך... זה נכון, רק תכניס סוגריים קטנים. כשאתה מדבר על בית משפט של חוקה, אתה לא חושב אותה פוליטיקה נמצאת בערעור אזרחי, בסכסוכים אזרחיים או פליליים כאלה? אני מסכים לגמרי. דרך אגב, אני חושב, גם מתוך מי שהיה מאוד מעורב במשא ומתן סביב המשבר החוקתי, שבמקום לעשות את המשחק הזה עם בית המשפט העליון, ולהפוך אותו לפוליטי, וועדה פוליטית, היה נכון להקים בית משפט חוקתי, כמו בעולם המערבי, שהוא עוסק בעניינים החוקתיים, ובית המשפט האחר, העליון, הוא המקצועי, עוסק בביטוח, עוסק בפלילי. אתה לא היית רוצה, כעורך דין מוביל בפלילי, שיהיה משפטן שאין לו מושג בתחום הזה, אוקיי? כלומר, זה פוגע באיכות השירות שאנחנו נותנים לאזרחים. מה שקורה פה זה סוג של שעטנז, כי השופטים נורא לא רוצים בית משפט חוקתי, כי זה בעצם גוזל מהכוח שלהם, וגם יש לך תחרות בין שני מוסדות, כל אחד יטען לכוח, זאת בעיה. ואז איכשהו עושים שילוב מאוד בעייתי. אני מסכים איתך בהקשר של מיסוד האופוזיציה, בנושא של בחירה של שופטים, יותר נכון ללכת על עיקרון שאומר, למשל, 2/3, אוקיי? אז אתה לא תלוי באופוזיציה וקואליציה. אתה אומר, יש עניינים שהם כללי משחק, פה מה שנדרש זה עיקרון 2/3, וזה לא מעניין אותי אם יש קואליציה שהיא מספיק רחבה, והאופוזיציה היא מאוד קטנה, אין שום סיבה שבעולם לתת לה כל כך הרבה כוח להטיל וטו. אתה יודע למה אבל זה קורה? זה סוג של תגובת נגד לווטו של השופטים. בעצם הימין היה מאוד מתוסכל בעבודה מול השופטים. השופטים השתמשו בכוח שלהם כדי לשכפל את עצמם. בא הימין ואומר, אני מוכן להיות לארג'. אני נותן את הווטו לאופוזיציה, אני לא חייב לעשות את זה. כי אני פשוט לא מוכן שהם ישכפלו את ה-DNA של עצמם. אני ראיתי את זה יפה מאוד בדיונים סביב המשבר החוקתי, אנשי פורום קהלת, שבהתחלה רצו שליטה של הממשלה, לאט לאט התרככו ואמרו, אוקיי, אנחנו מוכנים וטו לאופוזיציה, אבל בשום פנים ואופן לא וטו לשופטים. עכשיו, אני רוצה להעלות פה... ולהפך, הקפלן רצו שהשופטים ישבו בוועדה, ולא חס וחלילה נציגי האופוזיציה. אתה יודע מה זה אומר? זה אומר שהשמאל הוא לא דמוקרט. השמאל יותר מאמין בתבונה של השופטים, מאשר בתבונה של הנציגים שלהם עצמם. עכשיו, אני רוצה להראות לך כמה העמדה של השמאל היא, תסלח לי על המילה, מטומטמת. למה? בוא נניח לרגע, שוב, אנחנו לא יודעים מתי זה ישודר, שעמית פורש מבית משפט עליון. אמן. ואז סולברג הוא הנשיא, ומי שמצטרף לוועדה לבחירת שופטים, לצד דפנה ברק ארז, זה השופט דוד מינסק, הוא הבא בתור. עכשיו, יש לך שני שופטים הכי שמרנים מבית המשפט העליון בוועדה לבחירת שופטים. עכשיו לימין, אני שואל אותו, למה תיתנו וטו לאופוזיציה? לא יותר קל לכם לסגור עם סולברג או עם מינץ על מינוי של בקשי או ביטון, מאשר לסגור עם יאיר לפיד ופרופסור ברק מדינה, יוריסטוקרט הקיצוני? כלומר, למה לתת את הווטו הזה? זאת נקודה מאוד מעניינת, ודווקא מבחינת השמאל עשוי למצוא את עצמו ללא הגנה. כי אין לו וטו, והשופטים הם כבר לא שלו. כמו שראינו שבארצות הברית, בית משפט עליון הוא בכלל היום ימני. אז לכן הנושא הזה הוא הרבה יותר מורכב מכפי שמציעים. יש גם שיקולים פרגמטיים, שבכל זאת אני חושב, אני אומר את זה מתוך רק הערכה, שר משפטים אולי למד ממה שקרה בתקופת המחאה,
לבוא עם שינויים גדולים מדי, זה יצר קושי. אז העניין השני שליש, אולי חלב במוחם, אולי לא, אבל הרעיון היה, בואו נחלק את הכוח. אם אנחנו מחלקים את הכוח, לא תוכלו להגיד שאנחנו דורסים איזשהו מיעוט. אנחנו שם ביחד מחלקים. מנטרלים, מרוויחים עוד משהו, מנטרלים את הווטו של השופטים. יכול להיות שגם זה היה שיקול. אני, כמוך חושב, אני לא מאוהב ברעיון שאני נותן, זה לא יכול להיות שאני אתן למי שמפסיד מולי את אותה הזכות שלי יש. זה יש כלל משחק. אנחנו משחקים, אני מנצח אותך 1-0 בגמר, אני לוקח את הגביע. השיטה הזאת אומרת, תמיד נחלק את הגביע לשניים. ואת זה אני לא רוצה. אז אני חושב שזה לא נכון, וזה לא דמוקרטי, וזה פוגע בעיקרון הזה, ובסוף למה הולכים לבחירות בכלל, אם עושים איזה ועדה מסדרת של רעיונות, ועדה מסדרת של תפקידים, ועדה מסדרת של כל מיני... אבל אתה יודע איפה רואים את זה גם? בעניין ועדת חקירה. הרי הימין מתנגד לוועדת חקירה ממלכתית. ממלכתית, כי מי שימנה אותה זה עמית, ועמית ימנה את חיות, אוקיי? אבל, אז בא הימין ואומר, אנחנו הולכים בעצם לתת וטו, אוקיי? ועדה פריטטית, קואליציה, אופוזיציה. אותו דבר, נציב התלונות השופטים, בא רוטמן, הצעת חוק, 70 חברי כנסת בכנסת, הם אלה שבוחרים, בעצם נותן וטו לאופוזיציה לגבי בחירה של נציב תלונות השופטים. וזה ההיגיון המארגן של הימין היום, הם יותר מאמינים בלתת וטו לאופוזיציה, להחזיר את הכוח לעם. אני לא בטוח. אני חוזר לתחילת השיחה שלנו, שבג"ץ יתערב בתיקונים מהסוג הזה, כי בסוף אנחנו, אם זה עובר יחד עם האופוזיציה, אז יהיה קשה לבוא ולומר שמישהו פה דורס איזשהו מיעוט. לא, אבל זה יעבור עם 68, אולי עידן רול, אולי מתן, יהיה לך 70 חברי כנסת, אבל כמעט כולם קואליציה. זה לא אופוזיציה קואליציה. אבל אין דבר כזה אופוזיציה. אנחנו לא מכירים שום דמוקרטיה בעולם שנותן תפקיד לאופוזיציה. אתה צודק, יש רוב מיוחס. בחוקה האמריקאית מלאה ברוב מיוחס ועוד רוב מיוחס, וגם בצרפת יש את הדברים האלה, וגם בגרמניה. אתה יודע מאיפה זה בא? מכיוון שהיה ממשרדי הפרסום. לא, הרי זה הכל בנוי על לוגיקה של משהו קיים. והוועדה לבחירת שופטים תמיד היה נציג אחד של האופוזיציה, ושלושה נציגים של הקואליציה. ואז על ההיגיון הזה הם באו והרחיבו את זה, משם זה נובע. ואתה צודק, למסד את זה באופן פורמלי, זאת בעיה, אני הייתי הולך יותר על מספרים, ופחות על חלוקה בינארית. יש בזה עוד היגיון אחד, שהצעתי אותו אז לבג"ץ, כשדנו בעתירה לחייב אותו לכנס את הוועדה, את שר המשפטים. אז אמרתי, בלי להיכנס לשאלה אם העתירה צודקת או לא, אם בכלל יש סמכות להתערב בסמכותו של יושב ראש הוועדה, בלכנס או לא לכנס, מתי לכנס ושאלות מהסוג הזה, באתי ואמרתי, המציאות היא יותר חזקה, כשאני קובע שאם אני דוחה את העתירה, תדחו את העתירה, יגיעו להסכמות. אתם תקבלו את העתירה, יש שיתוק. וזה מה שקורה בעצם. השוויון הזה, אופוזיציה, קואליציה, על פי המתווה של לוין שר, הוא בעצם חוזר לרעיון הזה. זה יאלץ אותם בסופו של דבר להגיע להסכמות. אבל ציון, אני רוצה טיפה ללחוץ פה. אחד הדברים, התובנות שעולות מהמחקר שנושא עם עידו פורט, זה שיש בעיה שמה שנקרא gridlock או deadlock, שלא מצליחים להגיע להסכמות. ראינו את זה גם באיטליה, גם בספרד, גם במונטנגרו, הרבה מאוד זמן לא מצליחים להגיע להסכמות, ואז יש תקיעות. זה מה שקורה בעידן של כיתוב פוליטי. עכשיו, מה הבעיה במתווה של שר לוין? הם בעצם אומרים, מה יקרה אחרי שנה? ברירת המחדל זה שכל אחד בוחר מתוך לבחור מתוך רשימה את הצד השני. כן, עכשיו כל אחד כמובן אסטרטגית יבחר את הכי קיצוניים, כי כל אחד ירצה, יש פה חוסר אמון בין שני הצדדים, ואז אתה תקבל בית משפט מאוד מקוטר. הבעיה שלי, אגב, היא לא עם הקיצוניים, מועמד קיצוני. החשש של אלה שחוששים מזה, מילא אתה מביא מועמד קיצוני, אבל אתה עלול לשים סוס שם, שאתה חייב להצביע בשבילו. זאת אומרת, זה השיטה. אני שם איש שאיננו מתאים להיות, בכלל כשופט, ואתה צריך להצביע בשבילו. כמו יועמ"שית כזה שהיא לא מתאימה, אבל היא נשמעת למי שצריך. אין לה הרי השכלה משפטית פלילית, והיא יועמ"שית. הזוי. הבעיה שברגע שאתה שם ברירת מחדל, אתה תמיד קורס לשם. אני הייתי לא מציין ברירת מחדל. הייתי אומר, אתם חייבים להגיע להסכמות, זהו. כי פשוט מה שהברירת מחדל, זו בסוף השורה התחתונה.
ואתה יודע, בכל המתווים תמיד צריכים להתמודד עם השאלה, מה קורה כאשר לא מגיעים להסכמות? זאת שאלה קשה. אני אומר, אני לא אומר. תשברו את הראש, תגיעו בסוף להסכמות. התיקון של גדעון סער, הוא יצר כאילו בעיה, כשהוא קבע שמינוי לעליון של 7 שופטים. אוקיי? אז לכאורה אפשר היה להיתקע מ-2008, מאז התיקון בא לעולם, בלי למנות אף שופט, לכאורה, נכון? לא ממנים. יישארו 13, אחר כך 10 שופטים, 9 שופטים. שנתיים עכשיו אנחנו תקועים בלי... אנחנו תקועים עכשיו מפני, וצריך להגיד את האמת. בצד השני, אני חושב ככה. אני חושב שהצד השני יותר עקשן בעמדתו. אמרנו, משפט שלמה. יותר מתבצר בעמדתו. אני מסכים. הצד השני אומר, תחתכו את הילד לשניים, אבל זה העניין. אני שמעתי את אסתר חיות שלשום, אני חושב. אתה לא מתפלל איתה בבית הכנסת? כן. אז אני לא אגיד דברים שלא יאפשרו לנו להמשיך להיות... לאכול דג מלוח. בידידות, כן. אבל שמעתי אותה באותו להט שהיה ב6 בינואר 2023, כשהיא דיברה שם באוניברסיטת חיפה, הפעם זה היה באוניברסיטת תל אביב. היא דיברה על המתווה של לוין סער, היא דיברה עליו, והיא אמרה שזה אותה גברת בשינוי אדרת, זה לא ציטוט מדויק, אותה גברת בשינוי אדרת, שמטרתה בסוף להביא לקריסתה של שלטון החוק, של מערכת המשפט, להחלשתה של המערכת. אותו דבר. הם מאמינים בזה. הם חושבים את זה. הם אומרים את זה. שום דבר לא השתנה. 2 חלפו מאז הנאום ההוא שלה, כשהייתה נשיאה. אתה יודע מה השתנה? יהיה להם פחות תמיכה. זה השתנה. יהיה להם פחות בסיסי כוח. זה השתנה. לכן גם אם בג"ץ יפסול, אני חוזר ואומר, אני רואה לראשונה מצב שלא מצייתים לפסיקה שלהם. מאבטח. אנחנו חוזרים המאבטח, נבחן המאבטח. תחשוב, את כל מוקד... עכשיו, תראה, יש הבדל בין ארצות הברית לבין ישראל. אתה יודע, אתם מסתכלים על ארצות הברית עכשיו. טראמפ נבחר, נשיא רפובליקני, סנאט רפובליקני, בית נבחרים רפובליקני, בית משפט עליון רפובליקני, וגם ההייטק עכשיו זז יותר לכיוון שלו. וגם התובע הכללי והטובת הכללית, והיועץ המשפטי שאין להם. אקזקיוטיב אורדרס מפה ועודדה חדשה. תשים לב מה קורה בישראל. בישראל יש לך מוקדי כוח דמוקרטיים, זה כנסת ממשלה, זה ימין בדרך כלל, ואז הכל, אקדמיה, בתי משפט, הכל, תקשורת, בירוקרטיה, אתה אומר, הכל נשלט משרדי פרסום, קבוצה אחת שיש לה את כל הכוח והמון כסף, ולכן הרבה יותר קשה לשנות בישראל. אפילו מעמד העובדים, במרכאות. יושב עם הבנקים ועובד ביחד איתם, כנגד הבוחרים שלו שהם בימין. תשמע, הרבה יותר קשה לשנות, אני חושב שאתה פעם אמרת את זה בצורה מאוד מדויקת, לשנות מבנה כוח של 76 שנים במכה אחת, זה לא עובד. זה תהליך מאוד קשה, הוא סיזיפי, הוא הדרגתי. אנחנו לא במצב של הרפובליקנים וטראמפ. בכלל לא. זה לא אותו מצב הרבה יותר קשה, וצריך לדעת להוציא את האופטימום ממנו. וגם בארצות הברית יש באמת מקור כוח נוסף, זה בכלל לא, אתה יודע, חלק מהממשלה, זה ככה חברה אזרחית. מה, בימין יש עמותות בארצות הברית מפה ועודדה חדשה. בימין הישראלי. אם תרצו, רגבים, מה עוד יש? כמעט כלום. דרך אגב, אני חייב לומר שיש יחסית למה בעבר לא היה כלום. נכון. אוקיי, יחסית יש שם התקדמות. אתה רואה את זה גם בתחום של זכויות אדם. אני בעבר עבדתי באגודה לזכויות האזרח, ניסחתי את חוק איסור האפליה, עבדתי אז עם רותי גביזון, עם ארי שביט, לא אנשים קיצוניים. ועם השנים שמתי לב שהאגודה לזכויות האזרח היא לא מטפלת בכלל בתיקים של ימנים. תיקים של פגיעה בזכויות אדם, ואני באתי ואומר, חבר'ה, מה קורה? הרעיון של זכויות אדם הוא לא אמור להיות פרטיזני, נגיד בן אוליאל, עינויים, הרי זכויות אדם בדרך כלל זה... אז מדי פעם הם עושים וי ואומרים איזה משהו, יוצאים ידי חובה בפלדשטיין, גם טרחו להוציא איזה ציוץ אחד מסכן, לא טרחו. אני חושב שיוציאו את הציוץ, תקן אותי אם אני טועה, אחרי שיצרו את יורי זיכוי. כן, נכון. מקבילית הכוחות. בדיוק. כן, אבל התשובה שלהם היא, אומרים, תשמע, יש ארגוני זכויות אדם של השמאל, ויש ארגוני זכויות אדם של הימין, כלומר, גם הרעיון של זכויות אדם עבר תהליך של פרטיזניות, וזה חלק מהבעיה. נושא שמאוד חשוב לי שנבין למה הוא כל כך
חולה בישראל זה הנושא הפלילי. זאת אומרת, ההליכים מתמשכים המון זמן, חוסר ודאות מאוד גדול. בכלל, פסק דין שבס נגיד לגבי הפרת אמונים. בג"ץ אומר, כנסת, אנא תעיף את הסעיף הזה, זה דבר שהוא לא ברור. מה המעשה אסור בהפרת אמונים? לא ידוע. נדע את זה ברטרואקטיבית, ואז חקיקה רטרואקטיבית זה דבר שאסור על פי חוקת ארצות הברית נגיד. כלומר, להרשיע על סמך הדברים האלה. אתה יכול, אולי עורך דין ציון אמיר, להגיד מה הבעיות המרכזיות בהליך הפלילי בישראל, ככה למי שלא חי את זה יום יום? כן, תראה, קודם כל צריך לומר שיש רטוריקה מדהימה בפסקי הדין, גם בחוקים, אבל בפסקי הדין של השופטים, על זכויות חשודים, עצורים, נחקרים, נאשמים, ביחס לרכושם, לתפיסת רכוש, לחילוט רכוש. הרטוריקה היא מצוינת. צריך להגן על זכות הקניין, זכותו של אדם לקניין ולחירות ולכבוד. אתה קורא את פסקי הדין, תשמע, זה היה דבר נפלא. כשהייתי צעיר, אז הייתי מופיע, צעיר יותר, אז הייתי מגיע בהרבה מאוד התלהבות, מצטט פסקי דין, עד שהבנתי שאין טעם לצטט אותם, מצטט, הנה, בית משפט אמר ככה, היה איזה שופט ציני, אחד מהשופטים היה ציני מאוד, שופט מחוזי בתל אביב, אומר לי, אמיר, אתה יכול רק להגיד לי את השורה התחתונה שם בפסק הדין? מה שהוא רצה להגיד, שיש פער עצום בין הרטוריקה לבין תוצאות. זאת אומרת, מדברים על חופש, הכלל שאדם מהלך חופשי, ועוצרים. צריך מרשיעים רק כאשר האשמה הוכיחה מעבר לכל ספק סביר, ובאופן אמיתי עשו לספק הסביר קבורת חמור, אין יותר. שאלת הספק הסביר לא קיימת יותר. מרשיעים, אוקיי? אז אתה שואל אותי איפה הבעיות המרכזיות, אני אגיד לך איפה הבעיות המרכזיות. א', עוד הערה כללית אחת לפני כן, אגב הרפורמה, שבית המשפט מדבר, קץ הדמוקרטיה, תהיה פגיעה בזכויות אדם, הג'ינג'ים ימנעו מהם להצביע, כל מיני כאלה, זכויות לנשים, כל מיני. אז כשאני בודק את הפסיקה של בית משפט העליון, אני עד לפגיעה שיטתית וקבועה בזכויות אדם, בזכויות הנאשמים והנחקרים והעצורים, וחזקת החפות מזמן לא קיימת, ואלה הבעיות המרכזיות, מעצרי יתר, פגיעה בזכותם, מעצרים עד תום הליכים בכמויות אדירות, הרשעה בכל מיני תיקוני חקיקה שבאה לאפשר דרך קלה יותר להרשיע מאשר לחייב את הרשויות לחקור יותר טוב, להשיג ראיות יותר טובות. כל פעם שיש איזה מכשול, אז פשוט מעבירים תיקון, מורידים את הצורך בראיה מסייעת פה, בראיות מסייעות בנושאים אחרים, ומכשירים את הדרך להרשעה יותר קלה. זה חלק גדול מהבעיות, או ברכוש. כאשר אדם, נשמע, עכשיו אתה חשוד באיזושהי עבירה, נגיד, אומרים ששיחדת בניקרגואה פקיד זר, כן? זה עבירה, שוחד לפקיד זר, אפשר להעמיד לך לדין. אומרים לך, תשמע, את הכסף שקיבלת משם, זה נכנס לחברה שלך עם משה. מיד תופסים צווי תפיסה, קודם כל, מאוד מקיפים, על כל הרכוש שלכם. וזה יכול להגיע למצבים, כמו שקרה, לוקחים גם את העגילים של אשתך, ואת הטבעת והצמית של הבן שלך והבת שלך, ואתה ביום אחד בהיר, כל רכושך על האדמות, לצורך חילוט עתידי, אם תורשע, עכשיו זה יכול לקחת שנים, שאנשים... וגם איך תשלם לעורך דין. ואיך תשלם, גם על זה יש קשיים. באמת, היכולת שלך באמת, באופן אמיתי, להתגונן ולשמוע על הזכויות שלך, בכל התחומים האלה שמניתי, היא מאוד מאוד קשה, מאוד בעייתית. אני חושב שיש שאלת יסוד, על מי אפשר לסמוך יותר, שיגן על זכויות של נאשמים וחשודים, על המחוקק או על בית משפט. אספר לך אנקדוטה, ב-1988 התקבל חוק סדר הדין הפלילי, שהוא קבע מתי אפשר לעצור אנשים עד מעצר עד תום ההליכים. מעצר עד תום ההליכים זה דבר נורא חמור. ובא המחוקק וקבע רשימה סגורה של מתי אפשר לעצור. עם הזמן הפרקליטות, בגיבוי בית משפט העליון, באה ואמרה, כשיש מכת מדינה, גם אז אפשר לעצור את תום ההליכים, כולל למשל גנבות רכב בשנות ה-90, הייתה אז מכת מדינה. למרות שאין מסוכנות. ואז, כן. הם קבעו למשל שאם עבירה נעשתה באלימות אכזרית,
אז הם שכללו את זה בפרשנות יותר רחבה, אלימות גם כלפי רכוש. זאת אומרת, אם גנבת 100 מכוניות, זה אלימות רבתי, כלפי רכוש, אתה תיכנס לתוך העילה של מסוכנות. כן, אז הנקודה המעניינת היא, זה אותו פסק דין גנימאת, שבא בית משפט ואומר, עכשיו שהתקבל חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אנחנו משנים את הפרשנות שלנו, ואנחנו מבטלים את האפשרות לעצור מעצר עד תום ההליכים במכת מדינה. ואז חשין, שהוא תמיד יש לו את הקטע שהוא אומר, הילד הוא עירום, הוא אומר, מה אתם בלבלים את המוח? אנחנו המצאנו את השטות הזאת של מכת מדינה, המחוקק היה בסדר, הבעיה היא איתנו, זה לא קשור בכלל לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אני מגלה יותר ויותר, שדווקא המחוקק הוא הרבה יותר קשוב בנוגע לזכויות של נאשמים וחשודים, מאשר בית המשפט, ואתה רואה את זה גם בעניין שהימין, שהוא לרוב זה שנמצא בשלטון, דורש ומתעקש על חוק יסוד שמגן על זכויות של נאשמים וחשודים, ואת זה בשמאל הרבה פחות אוהבים, וזה נורא מעניין, כי הימין תמיד היה law and order, והשמאל היה בואו נהיה בעד זכויות של נאשמים, ואתה מגלה שבעצם, וזה בעצם מה שקורה בישראל ובעצם בכל העולם, השמאל זה אליטות עם הערבים, זה השמאל. ודווקא הקבוצות היותר מוחלשות בשפה של השמאל, נמצאות בימין, וזאת נקודה מעניינת. אבל אני חושבת ששאלת ההמשך לכל הדיון הזה, זה מצד אחד, שניכם מציינים את זה שבאמת פוגעים בזכויות של נאשמים וחשודים והכל בצורה מזעזעת. ואף על פי כן, אין בישראל באמת חוק וסדר. זאת אומרת, זה לא שבתי הכלא מלאים עד אפס מקום מלאים עד אפס. אוקיי, אז זה מלאים, פשוט כי יש מעט מאוד בתי כלא. מלאים עד אפס מקום, לא רק במחבלים, אלא גם בזה. זאת אומרת, זה לא שישראל היא מדינה מתוקתקת, והכל, מי שזורק מסטיק ברחוב נעצר. לא, יש, אתם יודעים. אוכפים כנגד חלק מהאנשים בצורה מאוד מאוד אכזרית, ואף על פי כן החגיגה הזאת של החוק או המלצה נמשכת. תראה, מה שאתה אומר זה שהם לא מספיק יעילים באיתור ופענוח של עבירות ותפיסת... גנבת רכבים. עבריינים, נכון. תראה, צריך לעשות איזושהי... אם המשטרה רוצה מאוד לפענח איזושהי עבירה, היא בדרך כלל יכולה לעשות את זה. אבל הרצון לא קיים, כי אנחנו נכנסים פה לשאלות אחרות של תקציבים, של סדרי עדיפויות, תנסה להתקשר לאיש משטרה, להזמין אותו על שכן שמענה את נשמתך, עם מוזיקה עם 200 דציבלים, כל יום, כל השבוע, כל השנה, אתה לא יכול לישון, ושנתך נודדת, בסוף אתה מתאבד. תנסה לחשוב כמה פעמים שוטר יעזור לך. לא, תשובה היא לא. הביטחון האישי לא קיים כמעט. לא קיים, לא ברחובות ולא בשום מקום אחר. פותרים בעיות שהן חשובות ואין ברירה. תפסו אותך עם משלוח של 100 קילו קוקאין, לא יכולים לטאטא את זה. היה איזשהו עבירת פשע חמור, רצח, אפילו במעשה רצח אנחנו רואים, למשל בסביבה, בחברה הערבית. שם זה נובע גם מסיבות אחרות. אני חושב ששם, כבר אם היית שואל אותי איפה הבעיה המרכזית בתחום הפשיעה בישראל, איפה הנתונים הכי זועקים, זה בחברה הערבית, אני חושב שזה כישלון מאוד גדול, לא רק של המשטרה, בכלל של מקבלי המדיניות, אבל תסתכל למשל על ארצות הברית. הפער בין המדינות הכחולות למדינות האדומות. פעם קליפורניה הייתה מאוד קשוחה לגבי העבריינים. אם נעצרת 3 פעמים, או הושעת 3 פעמים, כן, 3 strikes, זה מאסר עולם, ועכשיו אתה רואה איך הווק בעצם סרס את מערכות התביעה בקליפורניה, בהרבה מדינות כחולות, איך התפיסות המכילות הללו באמת גרמו לכך, זה נתון מעניין. עכשיו עשו מרשם אוכלוסין כדי לבדוק כמה אנשים גרים בכל אחת מהמדינות, ואתה רואה את הנדידה מקליפורניה לטקסס ולפלורידה. שתי המדינות האלה קיבלו עכשיו יותר אלקטורים. זה מדהים. אנשים בורחים... לא, רק תגיד, כדי שציבור הצופים והמאזינים ידע מה קרה בקליפורניה. למשל, זה רק מלא שפחות אכיפה אולי, או במקומות שלהם, מותר לך לגנוב, נגיד, עד $1,000, סחורה, ציוד, אוכל, בחנויות שאתה נכנס, אין אכיפה. אתה פשוט לוקח, יוצא, ואין אכיפה. אבל הדבר יותר מזעזע זה לא שהמערכת הפרקליטות אומרת, אין אכיפה. אם אתה תאכוף בתור בעל החנות, אני לא רוצה שיגנבו ממני לא $50 ולא $5. אני עכשיו אביא בריונים,
שמי שנכנס ונראה לא במקום, מועף מפה על טיל, כמו סלקטורים. גם את זה אסור. אסור לך למנוע מאנשים לגנוב. יעצרו אותך. בדיוק, יעצרו את ההבטחה. במובן הזה המצב בישראל יותר טוב מחלק מהמדינות הכחולות, לא הגענו לרמות הטרלול הללו. לא, קטעתי אותך באמצע. לא, מה שאני מנסה להגיד שהתופעה הזאת, כמו שמשה הצביע עליה, היא תופעה שהיא באה גם לא רק על הרקע של תפיסות משפטיות, היא בעיקר באה בגלל תפיסות חברתיות והשקפות עולם שמשנות ומשבשות סדרי בראשית. חלק מהדברים האלה מגיע גם אלינו. למשל, בכל התפיסה ביחס לשוהים בלתי חוקיים, או כאלה שנכנסים לארץ, אנחנו יודעים שיש שם תופעה שמשפיעה לא רק על זכויות אדם קונקרטיות, לא רק על השקט הנפשי ושלוותם של תושבים בדרום תל אביב, עם כל הנזקים האיומים שנגרמים שם, של מעשה אונס ואפילו רצח וכיוצא באלה. אלה דברים שמשפיעים גם על מדיניות בסוף, זה מתפשט, זה כמו סרטן. כך למשל מה שקורה בבריטניה, או מה שקרה עם המהגרים הבלתי חוקיים בברלין, בגרמניה, מקרים של אינוס, בבריטניה עכשיו זה שערוריה, אני חושב הכי חמורה מאז מלחמת העולם השנייה, יש שם כנופיות של פקיסטנים, שפנו והשתמשו בנערות לבנות, ולמקרים של אונס קבוצתי. עכשיו, לא נגעו בזה, לא חקרו את זה, כי זה לא פוליטיקלי קורקט, זה מה שקורה כשהווק משתלט, ואז אתה מגיע למצב של, זה מדובר במאות אלפי נשים, שעברו את ההתעללות הזאת, ורק עכשיו שבאים ודורשים הקמת ועדת חקירה, מפחדים לטפל בזה, בגלל שזה יחתים אולי קבוצות מסוימות, וזאת הבעיה, זאת אותה הבעיה שקשורה גם במסתננים. נראה שבמערב הקצינו עד כדי כך שהיום יש backlash מטורף. בצו אחד של טראמפ השבוע, הוא ביטל את כל האפליה המתקנת בכל ארצות הברית, מה שמדיניות שהייתה בפריחה משנות ה-60. אני יכול להחזב אותך? תראה, אני גם חשבתי... כן? אני מאוד אנטי-ווק, אוקיי? ואני מאוד שמח שטראמפ באמת עושה את המהלכים כדי לבלום את זה. זה יהיה לו נורא קשה להשיג את זה. הווק כל כך מושרש, ואתה תראה, כשהוא יתחיל להילחם באוניברסיטאות, הם מוצאים כל מיני טריקים. אז זה לא DEI, זה יהיה מדיניות אחרת, יהיה מאוד קשה לשרש את זה מהיסוד, ותראה, יש פה מאבק של טייקונים. אנחנו כל הזמן מדברים על הפוליטיקה, ויש את הפוליטיקה של הכסף, ויש לך את אילון מאסק מצד אחד, ויש לך את סורוס וחבריו מהצד השני, מאסק במסע ונדטה נגד הווק, בין היתר בגלל הסיפור האישי שלו, שהבן שלו הפך להיות בת, והתנכר אליו בגלל כל הסיפור הזה, הוא יוצא בצורה מאוד אגרסיבית. זה לא ייגמר בשקט, יהיו מהומות אימים. מי שמימן את ההפגנות בקמפוס, היו יהודים. סורוס, פריצקר, גילמן. בוא נאמר, הם יהודים לא בנשמה, ומי הם יהודים... אז הוא סנטור ראשן כמו סנדרס. הרי הוא החליש את כל התביעה הכללית, הוא הכניס את ה-DI, מה הם עשו? הם קידמו אנשים כמו קמאלה האריס, כטובים כדי להחליש את התביעה. התפיסה שלהם הייתה, בוא נייצר כאוס. עכשיו, אני רק רוצה לומר איך זה מתחשר לווק. הווק בנוי על מצב שהוא יוצר טראומה או משבר, ואז הוא בא עם פתרון. ואיך הוא מנווט את האנשים לפתרון? באמצעות נאג'ז, שזה דחיפות קלות, הוא מראה לך, הנה, יש לי את הפתרון. דרך סורוס כתב על זה בספר בשנת 1986, שנקרא אלכימיה של הפיננסים, ואז הוא ממש מדבר על זה. הרי מה עשה סורוס? הוא הצליח למוטט את הלירה שטרלינג ולעשות ביום אחד מיליארד פאונד. ביום אחד. מה, זה אינטרסים כלכליים בסוף? לא. הוא עשה את זה בהקשר הכלכלי, אבל זה גם מוכל בהקשרים אחרים. כלומר, הרעיון הוא, אתה מייצר טראומה, ואז אתה בא עם הפתרון. אתה מביא את הצער שלך. כן, דרך אגב, הם עושים את זה הווק גם בעניין של הטרנסג'נדרים. אתה מפעיל הזעקות שווא ומריץ את כולם לממד שנוח לך שיכנסו לשם. כן, הדרך להניע שינוי הוא דרך כאוס. זה התהליך. ובמהלך הכאוס אנשים נמצאים בבלבול גדול, אתה בא עם הפתרון, זאת השיטה, וסורוס עשה כאוס אמיתי במדינות הכחולות בארצות הברית. מקווה שהם בדרך חוץ מזה, אבל אתה לא סתרת את מה שאמרתי לגבי עצם הצו. חשבתי שאתה סותר את זה שטראמפ ביטל את האפליה המתקנת בארצות הברית.
אני אומר שזה צעד מאוד חשוב. והשאלה אם הוא ימומש. זה לא רק אם הוא ימומש, אלא איך אפשר לעקוף אותו, ואני אומר, הווק כל כך מושרש במוסדות התרבות האמריקאי, הרי איך הם התחילו? הם פשוט השתלטו על ה-College of Education, ואז כל המורים עברו משם, זה תהליכים של עשרות שנים, אתה לא יכול להוציא את זה מהמיינדסט של הילדים, של המורים, של האקדמיה, 90% מהמרצים באוניברסיטות העילית הם שמאל רדיקלי. אתה לא יכול להחליף את כל האנשים האלה. זה סיפור מההפטרה. אתה יודע מה יציל את האוניברסיטאות? ה-AI שיהרוג את האוניברסיטאות. כי תמיד אומרים לי, משה, איך אפשר להציל את האוניברסיטאות? אמר, אין דרך, אני כבר מיואש לגמרי. אמרתי, בעצם יש דרך. עוד מעט בעידן ה-AI לא יצטרכו כל כך אוניברסיטאות. יעשה את העבודה, ואז אתה לא צריך להתמודד עם האוניברסיטאות. לחלוטין. אז בנימה אופטימית זו של הרס האוניברסיטאות, באמת, כי מקומות אופטימית על הרס האוניברסיטאות. מקומות שבהם באמת לא לומדים, אלא רק עושים אינדוקטרינציה וזה, אז אני בעד שיערסו. נראה לי גם אתה. כן, עדיין בחלק מהמקומות כן לומדים, אבל יותר ויותר דוחפים פה אידיאולוגיה, אנחנו רואים את זה באוניברסיטאות בישראל, זה קטסטרופה מה שקורה שם, שטיפת מוח פוליטית, אינדוקטרינציה של השמאל עד השמאל הרדיקלי, אין כמעט וויס לימין, אנשים כמוני ליברלים מתונים, גם אאוטקאסט מהאוניברסיטאות. יופי, אז תבוא לפודקאסט, מתחרז, פרופסור משה כהן אליה, עורך דין ציון אמיר, תודה רבה לשניכם. תודה רבה לך. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.